שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד כל הדברים המעניינים שהיו היום, אבל קודם זה. מדינת ישראל נמצאת במלחמה, מלחמה עקובה מדם. מתחילת ינואר קברנו למרבה הזוועה למעלה מ-1,000 מתים. מתחילת המגפה הלכו מעימנו 4,392 איש ואישה. אחת ממלחמות ישראל הקשות שידענו, חלק ממלחמת עולם, כל העולם במלחמה הזאת. בתוך כדי ניהול המלחמה, הממשלה הזאת סובלת ממתקפה לא נגמרת. למתקפות השמאל התרגלנו, הם לא מחמיצים שום הזדמנות לתקוף את צנו נפשם נתניהו, אם הוא עושה סגר הוא לא בסדר, אם הוא פותח את הסגר הוא לא בסדר, אם הוא מחלק כסף הוא לא בסדר, אם הוא לא מחלק כסף הוא גם טועה, אם הוא עושה שלום הוא לא בסדר, ואם הוא לא עושה, הבנתם. השאלה איך קורה שמי שמחשיב את עצמו ימין מחליט לתקוף את הממשלה באמצע המלחמה? תגידו לי שזו פוליטיקה? אני רוצה להסביר למה זה בעייתי בעיניי. גדעון סער לדוגמה אומר שהוא מבקש להקים ועדת חקירה ממלכתית לבדיקת מחדל הקורונה. בני בגין שהצטרף אליו אמר שהממשלה הנוכחית יוצאת בהתקפות חריפות גסות נגד מוסדות השלטון המרכזיים במדינת ישראל, המוסדות הממלכתיים שלנו. עכשיו זה בדיוק מה שאתם עושים. אתם תוקפים את המוסדות הממלכתיים, אתם תוקפים גם את משרד הבריאות על ההחלטות שלהם. למה את משרד המשפטים אסור לתקוף ואת משרד הבריאות מותר? אתם תוקפים את הממשלה בזמן ניהול המשבר, ובכך מפוררים את הלכידות הלאומית ואת אמון הציבור בהוראות תוך כדי המאבק במגפה. כן, אתם לא היחידים, ונכון שיש פירור של הלכידות גם בלעדיכם, אבל חשבתי על זה בהקשר של בגין. דווקא הבן של מי שהיה ראש הממשלה בזמן מלחמת הלבנון, שספג תוך כדי מלחמה כל כך הרבה ביקורת, כל כך הרבה כפיות טובה, עד שאמר איני יכול עוד. דווקא בני בגין, שאני מעריכה אותו מאוד, דווקא הוא לא רואה את הטעם לפגם בפגיעה בלכידות העם, כל זאת לצרכים פוליטיים? נקודה למחשבה. ועכשיו, נשאר חדשות היום. תחילה לעימותים בין המשטרה לפלגים במגזר החרדי. משעות הבוקר נרשמו שורה של הפרות סדר ועימותים בין מאות חרדים לבין כוחות המשטרה שהגיעו לאכוף את תקנות הקורונה בתלמודי תורה שנותרו פתוחים. האירועים הגיעו לסיאם כששוטר ביצע ירי משטרתי לאוויר לא פחות באמצע רחוב בבני ברק. לא היו נפגעים באירוע, כך זה נראה. המשטרה מסרה בתגובה לאירוע שהשוטרים חשו סכנה לחייהם במהלך ההתקהלות סביבם, שכללה גם יידוי אבנים. התמונות לפניכם, תשפטו אתם באיזו סכנה היה השוטר ששלף את הנשק וירה. בשכונת מאה שערים שבירושלים ובאזור כיכר השבת נעצרו 5 חשודים בהפרות סדר שבהן הושלכו אבנים לעבר שוטרים. גם באשדוד המשטרה פעלה לפנות עשרות אברכים מישיבת גרודנה של הפלג הירושלמי, ובמקביל לכל זה, שימו לב לתמונות באום אל-פחם, לוויה ענקית, התקהלות של המונים, אף מכתזית לא נצפית באופק, לא רואים שוטרים. ראינו גם תמונות התקהלות בבת ים בשבת האחרונה, גם כאן לא נראו רימוני הלם כמו בבני ברק. אז איש לא יאמר שהפרות ההנחיות בקרב חלקים מהמגזר החרדי הן ראויות, אבל הטענות שלהם על אכיפת יתר, יש להן כנראה על מה לסמוך. לעניין הבא, הערב פורסם שלפחות 5 בני אדם בישראל נדבקו בזן הקליפורני של נגיף הקורונה. כן, מתברר שיש עוד זן. המוטציה הזו התגלתה בחולה שהגיע בטיסה מארצות הברית, והוא הדביק 4 בני אדם נוספים. בצירוף מקרים או שלא, הממשלה הכריעה היום שנמל התעופה בן גוריון ייסגר למשך שבוע, ממחר בחצות ועד לסוף החודש, בעיקר כדי למנוע כניסה של מוטציות חדשות לישראל. הטיסות היחידות שיוכלו להיכנס הן רק טיסות שיוגדרו מיוחדות, וזה כבר גורר סערה שעוד נדבר עליה בהמשך התוכנית. לצד סגירת נתב"ג, במשרד הבריאות שוקלים גם יציאה הדרגתית מהסגר בשבוע הבא. הקורונה היא לא רק משבר בריאותי, גם כלכלת ישראל כמו בכל העולם נפגעה בצורה קשה. ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר כץ הציגו הערב תוכנית מענקים חדשה.
אני מביא היום 9 צעדים להזנקת הכלכלה בגדול. זוהי תוכנית כלכלית ענקית, מאוד נמרצת, שתזניק את הכלכלה שלנו ותסייע לכל אזרחי ישראל, בראש ובראשונה אבל לעסקים הקטנים והבינוניים ולמבקשי העבודה. כי אני בטוח שרוב עצום של השרים וחברי הכנסת יתייצבו לצד העסקים והעצמאים בישראל ולא ירצו לפגוע בפרנסתם וברווחתם של אזרחי ישראל. עיקרי התוכנית הכלכלית כפי שהוצגה כוללת מענקים של אלפי שקלים לעסקים שנפגעו, מענק לכל אזרח חוזר, הפעם רק עד העשירון השביעי. נתניהו וקץ הציגו גם מענק תמריצים להחזרת מובטלי קורונה לעבודה, כמו גם דמי אבטלה לעצמאים, מענקים לנכים, הקלות בהלוואות לעסקים וברישוי עסקים ורפורמות להגדלת השקעות. האם התוכנית הזאת תעבור בקרוב? לא בטוח, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט מתנגד להשקת תוכניות כלכליות בתקופת הבחירות, וגם לא בטוח שתהיה לה תמיכה מספקת בממשלה. אנחנו נמשיך ונעקוב. בני גנץ כבר הספיק לתקוף את נתניהו ואמר שמדובר בלא יותר מתצוגת יכולות של תחמנות. נרחיב בעניין הזה בהמשך התוכנית. ובתוך התקופה הסוערת שאנחנו נמצאים, יש לנו גם כמה דברים טובים לספר לכם עליהם. הסכמי השלום האחרונים מוסיפים להתבסס. 4 חודשים מאז חתימת ההסכם עם האמירויות, משרד החוץ הודיע שישראל פתחה רשמית את השגרירות באבו דאבי. דובר משרד החוץ עדכן שבמקביל האמירתים החליטו היום לפתוח שגרירות בישראל. אין לנו מתייר. אוקיי, ואם זה לא מספיק, יש לנו עוד חדשה טובה. היום באופן רשמי הממשלה אישרה את הסכם השלום עם מרוקו. אני מבקש לברך את מלך מרוקו מוחמד השישי על שיתוף הפעולה בינינו. יחד אנחנו מקדמים טיסות ישירות, זה יבוא בקרוב מאוד, בין המדינות, קידום שיתופי פעולה כלכליים, מסחריים, טכנולוגיים, וכמובן פתיחת נציגויות בשתי המדינות. כמו שאומרים במרוקאית, ברק סעוד, ברכה והצלחה. לסיום, גם תחזית מזג האוויר היא די נחמדה. הלילה יוסיף להיות בעיר עד מעונן חלקית, מחר ללא שינוי ניכר. בשלישי תורגש התחממות קלה, ברביעי התקרר, ובחמישי הגשם חוזר לביקור ואפילו ירד שלג בחרמון. השמועות מדברות על אולי שלג בערים הגבוהים, לתשומת לבכם, תושבי גב ההר. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לאתרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון. שלום, לילה טוב. לילה טוב, שרה. אז הדבר האחרון והמעניין שקורה זה אולי מגעים בימין לאיחוד. מה את מספרת לנו? כן, זה נראה לי, היה לפני שבוע ככה בחירות לעבודה, אז בחירות לבית היהודי, וכולם חיכו מה יקרה, אז הנה היום כולם חיכו גם לבחירות בעבודה. אני חושבת שאפשר לדבר על הימין, אנחנו כמובן מפוצלים, כן, יש את בנט מצד אחד, את הימין החדש, את אביר קארה, שהיה אצלכם היום אחרי הצהריים, ובעצם מדבר על, כנראה הוא הולך להיות במקום 6-7 משהו כזה, זה מה שמובטח לו, אבל כשאני שומעת את השם אביר קארה ולידו את המילים מצד כל מיני גורמים בתוך, בוא נגיד שעברו עם בנט כמה דבר אחד או שניים ומצרפים את השם הזה ליחד לאלי אוחנה, אז פתאום אולי זה לא מחליק בגרון וזה לא עובר לצד כל מיני אנשים. למה את מתכוונת? רגע, למה את מתכוונת? שהם רגילים לבנט המאוד ממלכתי והמאוד ששומר תמיד על איזשהו ופתאום מישהו שומעית אני לא מלכת אנגליה ואני לא ולא נולדתי בדנמרק ולא נולדתי בשוויץ, והדיבור שלו הוא יותר בוטה והוא יותר עממי, ויכול להיות שיש כאלה בתוך המפלגת האשכנזים. זה לא מתפדר. רציתי, את אמרת אשכנזים, בוא נראה דברים שהוא אומר אצלנו כאן בסיפור המרכזי. אצלי בהסכם יש יו"ר ועדת כלכלה, מקום גבוה בעשירייה הראשונה. מהקואליציה של הממשלה הבאה, אתה תהיה יושב ראש ועדת הכלכלה לפי הבטחה שקיבלת מבנט. כן. הבטחה ליושב ראש ועדת כספים, זה יפה מאוד. אני מדברת
על ממקום, אני רק רוצה להדגיש, מפלגת האשכנזים, יש שם הרבה ספרדים ומזרחים, ואני לא כל כך אוהבת את העיסוק הזה, זה יותר בא מאנשים שהיו שם בימי אלי יוחנה, כששמעו על השם אביר קארה, הרימו גבה, זה לא אני אומרת, זה הם אומרים, ואולי זה גם... אוקיי, okay, עכשיו בואי נחזור לשאלה שלי. אנחנו שומעים על איזה שהם ייחודים בימין בלילה הזה, או שזה עוד מוקדם? אנחנו בעוד 10 ימים צריכים להגיע לשלב הגשת הרשימות ביום רביעי חמישי הבא. Mm-hmm. זה כבר נראה קרוב יותר מתמיד. בשביל זה גם חגית משה, גם בצלאל סמוטריץ' וגם איתמר בן גביר וגם אנשי נועם מתכנסים לאיזושהי רשימה, או לפחות רוצים להתכנס לאיזושהי רשימה. Mm-hmm. יש מגעים מאחורי הקלעים, הם נפגשו כבר כמה פעמים, בצלאל סמוטריץ' לא מעוניין לשריין אצלו מישהו מעוצמה יהודית, הוא מבקש אנשים שיהיו מהאיחוד הלאומי, מהרשימה שלו, חיילים שלו, ולכן כרגע הוא מעדיף לדחוק את הקץ, נגיד את זה, ובטח ברגע שיהיה איחוד עם בן גביר אגב, אז כן. אין שום אפשרות לאיחוד עם בנט, ואולי גם את זה רוצים לשמור שם. איך לא לומדים מטעויות? נשגב מבינתי. בוא נדבר על מה שקורה בעבודה, בצל טענות להסדרים. מרב מיכאלי היום נבחרה לרשות העבודה. אז את רואה, על אף אי הסדרים ועל אף האנשים שהוסרו מספר הבוחרים וכולי, אז מרב מיכאלי, טוב, זאת לא הפתעה, היא הייתה הפייבורית המובילה, מנצחת ב-77%. הם לא הצביעו הרבה אנשים, ממש לא, המועמד הבא אחריה קיבל 1,800 קולות, אבי שקד הוא היה המועמד של אמיר פרץ, זאת אומרת, היה על מי שבא לבחור, רוב אלו שבאו לבחור, הם באו לבחור במרב מיכאלי, המספר חוזה ההצבעה עמד בסוף על 26%, זה נמוך מאוד, זה אומר קצת פחות מ-10,000 איש. וזה אומר הרבה על המפלגה הזו. נכון, כמעט על מתוך כמעט 40,000 מתפקדים, אבל אני רוצה להגיד משהו על פריימרי. כן. יש בו משהו שמצליח בכל זאת לעורר ואיכשהו להכניס רוח חדשה, זה יפה מאוד בבית היהודי, זה יפה מאוד גם בעבודה, אבל היא לא תצליח לתפקד בזכות עצמה, חרף האמירות של מרב מיכאלי, והיא תהיה חייבת לעשות חיבור. כן, וככל הנראה הולכת לחיבור עם חולדאי. בינתיים אנחנו שומעים שארנון בר דוד, יושב ראש ההסתדרות, עזב את מפלגת העבודה, לאן פניו? בטריקת דלת, צריך להגיד. כן. אגב, זה גם אותם אנשים שדיברנו על 1,800 האנשים שהצליעו לאבי שקד, של אמיר פרץ, אנשים של אמיר פרץ שהסתמכו על המנגנון, שהסתמכו על קולות ההסתדרות, ובעצם כל מיני, מה שאנחנו מכירים, מפקדי הרגזים, זה לא שם, אבל זה פחות או יותר, זה הדבר שהכי מדמה את זה. אני לא חושבת שהוא בדרך לפוליטיקה, אני חושבת שהחיבור הזה, פשוט הוא מבין שאחרי השנה הזאת, החיבור לעבודה כבר לא נותן לו את היתרון הפוליטי, והוא מחפש בית חדש להסתמך עליו. מישהו אמר לי היום יאיר לפיד, אני לא חושבת שיאיר לפיד ירצה את השיוך הזה, זה מבחינתו זה עול על הכתפיים. כן. מה שהיה תמיד בפרקת העבודה, אז אולי הם ילכו לישראלים, לא רם חולדאי. כן, אנחנו רואים את מצעד הכוכבים, כוכבים אמיתיים ושלא אמיתיים. בינתיים אני לא רואה שזה משנה באיזשהו אופן את הסקרים, אבל סקרים, כמו שאנחנו יודעים, הם נכונים לשעתם, ועוד ממש מוקדם לדבר על זה עד שאין הגשת רשימות, ונראה בדיוק איך נראות הרשימות. נסתפק בזה, אתרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון, שיהיה לך לילה מצוין. לילה טוב. נתראות. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, יהושע מור יוסף, יועץ אסטרטגי, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לבצלאל כאן, מנהל התוכניות ומגיש מהדורת הבוקר ברדיו קול חי. שלום, לילה טוב. אתה אוטוטו כבר מגיש, אני אסיים איתך מהר כדי שתספיק לישון. עד 8 בבוקר יש כמה שעות שינה, תפילה בבוקר. עוד יש זמן. בוא נדבר על באמת מה שעובר על החברה החרדית בימים האחרונים, תמונות מאוד מאוד קשות שאנחנו רואים בבני ברק ובירושלים, ואני מניחה שגם אתה כמו רבים נקרא בין הצורך מצד אחד לגנות את הפרות הסדר, ומצד השני לקבול על האלימות המשטרתית.
אני לא אוהב את כל המושג הזה של מוסד הגינויים לגנות אירוע כזה או לגנות אירוע אחר, כי זה לא באמת משפיע, ואנחנו מדברים על אנשים שלא מעניין אותם מה יאמרו עליהם בתקשורת. אני חושב שאתם, דווקא אנשי הציונות הדתית, אמורים להבין, להכיר ולהיכנס לליבם של אנשים חרדים בימים כאלה, כשרואים את בני ברק מלאה בעשרות ומאות שוטרים שבאים באישון לילה, יום חמישי בלילה, לבצע פעולת תגמול כלפי עיר שלמה בגלל כמה חבר'ה צעירים שעשו מעשה שהם אפילו לא ידעו שהם עשו אותו כלפי שוטרים או בלשים שבכלל לא הזדהו, לפחות לפי גרסתם. ואני חושב שאלה מחזות שראינו בהרבה מקומות, בהרבה אירועים בעבר של המאבק על ההתיישבות. אני לא נכנס לסיפורי יצר וכדומה, כי יש לזה אולי איזשהו דמיון, אבל כן אירועים כאלה ואחרים שהיו. ומשטרה שמפעילה כוח לא פרופורציונלי בכלל כלפי עיר שלמה, אנישה קולקטיבית ש... אני בוגר הרבה אירועים שהיו בירושלים במרוצת עשרות שנים, הפגנות של חרדים והתנפלויות כן. של המשטרה על, על אזורים חרדים. מה שאני ראיתי בבני ברק, ראיתי בירושלים. בבני ברק לא ראיתי דבר כזה, אוכלוסייה טובה, שקטה, אנשים שרוצים בריאות, רוצים לשמור על כל מה שצריך לשמור, אבל כן. באה המשטרה, מוציאה את כל הילדים שנמצאים בבית, הרי הם לא בלימודים, הרי 95% מהתלמידים בבית בכלל. וכשיש התרחשות גדולה למטה, כולם יורדים, ואז מה מייצרים? אירוע עוד יותר גדול ברחוב. אני חושב שמישהו איבד את הצפון במשטרה, או שפשוט עושים קמפיין או מופע יחד של מפכ"ל חדש על הגב שלנו, או שמישהו מנסה בכוח, ואני מתכוון לתקשורת בעיקר, לנתק את החרדים מנתניהו. וואה, עד כדי כך? כן. ובדרך לשם... מייצרים לחץ גדול גדול על המשטרה, המשטרה אין הברירה, היא חייבת להתחיל לפעול. בוא רגע נחלק את זה, אני רוצה לשאול את יהושע מור יוסף, ראינו את אותו קצין שסתר למפגין בבלפור, ומיד הגיע למחש, ובאמת גונה בכל פה, והקצין הזה ששלף את הנשק שלו וירה בירי לאוויר, כשמסביבו נערים, אנחנו לא ראינו אותו מגיע למחש, וגם התגובות התקשורתיות היו שונות. אתה מסכים עם מה שאומר בצלל? אני באמת רוצה להתחבר לדברים שבצלל אומר. יש פה בהחלט עידוד אקטיבי, לוחץ, מעודד של התקשורת בכללה, שדוחפת את השוטרים מאחורה, תרביצו להם, תיכנסו בהם, תקעו את החרדים, תראו להם, תתקעו להם, החרדים מחוץ למחנה, בואו נלך להם על הראש עד הסוף, וזה בניגוד הפוך לגמרי, למה שאנחנו רואים בפעילות המשטרתית מול מפגיני בלפור. עכשיו, אחרי שאמרתי את זה, ואני לא חוזר במאף מילה שאמרתי, אני חייב לומר שאני לא מצליח להבין מה החרדים רוצים. נתוני התחלואה והתמותה בקרב החרדים הם מזעזעים. הם בירידה, החרדים. בירידה יהושע. בירידה אבל עדיין קושים. ירידה משמעותית, כמו לכל האוכלוסייה. קטונתי מלדבר נגד רבנים, אני לא מתכוון לדבר נגד רבנים, אבל אי אפשר להבין את זה שפרנסי הציבור... לא, זה לא קשור לרבנים, אני חייב לעשות פה תיקון. רגע, בצלל, דקה, תן לו להשלים בעצם. אנחנו בלילה, אנחנו בין אחת, כן. אי אפשר להבין את הקריאה לפתוח מוסדות, אי אפשר להבין את ונשמרתם נפשותיכם, א' ב' של זה. תלמוד תורה זה דבר מאוד מאוד חשוב, וקטונתי אני בכלל להתחיל לדון פה את דיון ההלכתי פה. אבל אין ספק שכשיש מגפה מתרוצצת ברחובות, אין שום היגיון שציבור יתרוצץ ברחובות. צריך פה להתנהל בצורה חכמה, ולא רק לבוא עם האגרוף, כי זה מה שכרגע מתנהל. אוקיי, אני רוצה לאפשר לבצלאל לענות, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. אנחנו מדברים על התקשורת, ואמרתם שהתקשורת אומרת תיכנסו בהם וכולי. בסגר... אוקיי, גם נכון. בסגר הראשון ראינו דווקא משהו אחר. הייתה איזושהי תחושה של ביחד, של חומות נופלות, של חיילי צה"ל ושוטרים, ביחד עם תושבי בני ברק, קרה משהו שפורר את הדבר הזה, וזה התחושה שהחרדים מצפצפים, ואני מכלילה כי אין ברירה בשיח תקשורתי רדוד, אבל ומצפצפים על הוראות, דבר שגורם לחילונים לשלם את המחיר. אני עושה כאן הכללות גסות, אבל הבנת את הרעיון בצלאל. כן. ב-120 שניות סדר. התחילה הקורונה, היי שם אחרי פורים, הגיע פסח, היינו כולנו בתקופה של חרדה, אף אחד לא ידע מה הולך להיות, כולם פחדו, חששו, נכנסו לחדרים האטומים, כמו שאומרים, עד יעבור זעם, ומה שקרה לאחר מכן, היו גלים גדולים מאוד של הידבקויות בתוך הציבור החרדי, בגלים המוכרים, אבל בהיקפים
כמו בגל הזה. ההיקפים בגלים הקודמים היו היקפים אדירים, הרבה יותר ממה שמדווח אפילו. הגענו למצב שיש היום להערכתי בין 150 ל-200 אלף, אני נוקב במספרים מאוד גבוהים, בין 150 ל-200 אלף מחלימים, מחלימים רשומים במשרד הבריאות, לא כאלה שלא נבדקו ולא יודעים עליהם, רשמיים, בין 150 ל-200 אלף איש שהחלימו מקורונה, והם לא מבינים מה הם קשורים עכשיו לכל הסגרים ולכל האירועים, ורוצים לחזור ללימודים, הם לא רוצים להפר הנחיות, הם רוצים ללמוד תורה. מקום טבעי של כל צעיר זה לשבת וללמוד תורה, ולא ממקום של להפר הנחיות, או לעשות מה שלא צריך לעשות. כלומר, אתה אומר שהישיבות שכן מחלימים, פתוחות, והמדינה, לישיבות של מחלימים? כן, המדינה לא מאפשרת לקדם מתווה, ואני מדבר על המחלימים אגב של כל המדינה, יש 600 אלף איש כאלה, עוד לפני המחוסנים, שהיה צריך לתת להם איזשהו מתווה שמחריג אותם בדברים מאוד מוגדרים וספציפיים. אוקיי, אני לימודים, פותחת פה סוגריים, ואני אומרת גם לצופנו וגם ליהושע, שגם בציונות הדתית ישנן ישיבות שעדיין נשארו פתוחות, ובהן לומדים מחלימים. צריך לדעת את זה. לא, הם בתוך מתווה הקפסולות, אותן ישיבות הציוניות דתיות, כמו בישיבות החרדיות. אני שם לרגע את הישיבות הסגורות במתחם, בצד, כי הם נמצאים שם בהתר הממשלה, יש בהחלטת הממשלה על סגר, הם כולם בישיבות, בתוך פנימיה, הכל בסדר, גם בציונות הדתית, הם מחוץ למשוואה. אני מדבר על הצעירים שלא בישיבות פנימייתיות, יש עשרות אלפים כאלה במגזר החרדי, יש בטח אלפים כאלה בציונות הדתית, יש עשרות אלפים כאלה בחינוך הכללי החילוני. אוקיי. היה צריך להחזיר אותם אחרי שנה מקורת. אז תקצר. ואני אומר, משפט לסיכום, אף אחד לא מחפש להפר, כולם רוצים לשמור על הבריאות, זה קשה גם במשפחות גדולות ודירות קטנות, ומעל הכל, אותם אנשים שאומרים, תשחררו אותנו מכל המגבלות האלה, כי אנחנו רוצים לחזור לשגרה, אנחנו לא מסכנים אף אחד, לא נדבקים, לא מדביקים, לא כלום. משם מתחיל והכל נגמר, וכשלא מבינים את זה, אנחנו מגיעים לירי ברחובות בני ברק. כן, יהושע, איך ממש כיועץ אסטרטגי, מה העצה שהיית נותן לממשלה לצאת מהלופ הזה של שיח הזהויות בתוך הקורונה? כי הדבר הזה הוא ממש מסוכן לבריאות. כלומר, ברגע שכל קבוצה רק מחפשת איך דופקים אותה ואיך היא לא תקיים את ההנחיות, אנחנו באמת רואים שהקורונה מצליחה לנצח את החיסון. אני חושב שהדבר כמעט בלתי אפשרי היום, בגלל שיש לנו ממשלה בתוך ממשלה, יש את כחול לבן שיושבת כאופוזיציה בתוך הממשלה, והיא מחבלת למעשה בהחלטות של הממשלה. היא זו שמגוננת עדיין על מפגיני בלפור, והיא זו שמונעת את האכיפה נגד בלפור, ומלא מצדיקה אפילו במשתמע את הטענות של החרדים, שאומרים, אם אתה לא סוגר את בלפור, מה אתה בא לסגור ישיבות? עולם התורה זה ציפור הנפש שלנו, לא פחות מהפגנה מול בית ראש הממשלה. ולכן אני כנראה לא רואה שום דרך לפתור את הבעיה בחודשיים הקרובים, אלא בהתנהלות נקודתית חכמה. אני רואה פה גם את נבחרי הציבור של המגזר החרדי, שלא מצליחים למצוא את המקום שלהם הנכון, בין הרבנים לבין התקשורת, לבין הציבור, לבין ראש הממשלה. נתניהו גם כן נמצא פה בפלונטר, כי הוא לא רוצה לריב עם החרדים, הוא צריך אותם אחר הבוקר לקואליציה. ואנחנו, עם ישראל, נמצא פה בתוך כל הבלנדר הזה שלא מצליח למצוא. הדרך היחידה שאני מצליח לראות שאפשר לצאת מהעניין, כן, זה רק החלטות פנימיות של הציבור החרדי שיבין את עוצמת הסכנה ואת גודל הסכנה, כן, ויקבל החלטות. מה שבצלאל דיבר כרגע, אבל בוא לא נסיים את השיחה הזאת בלי סליחה, כן, תשלים. אני שומע לראשונה את הטיעון הזה, הוא מעניין לחלוטין, אבל לא שמעתי עד הרגע הזה שיש אפשרות לקחת חבורה ענקית של מחלימים ושהישיבות שלהם ימשיכו לקיים את עולם התורה. כן. אם היו באים בהצעה קונסטרוקטיבית כזאת, אני מניח שהיו מוצאים אוזניים קשובות, כן, גם בצד של משרד הבריאות וגם בצד של... כן, בואו לא נסיים את... בבוקר זה אחד הנושאים שהולכים לעלות מחר עם נעלי מוסדות שמדברים על זה בצורה מאוד ברורה, זה המתווה הנכון, לא ליציאה מהסגר, אלא להתחיל להחזיר את הילדים למערכת החינוך. כן. זה קצת מורכב להתחיל לעשות בדיקות סרולוגיות לכולם, לראות למי יש נוגדנים. לא, בדיקת מחלים רופא, מי שיש לו בדיקת מחלים מקופת חולים, נייר הכי רשמי, הכי מסודר, בלי אישור כזה, לא באים ללימודים, מסכנים האחרים שלא יכולים כרגע, אבל זה המציאות. טוב, אנחנו לא נסיים את הדיון הזה בלי לומר שראינו גם תמונות הערב באום אל פחם, בשבת, בבת ים, הפרות סגר, יש גם במגזרים אחרים. את זה אנחנו צריכים לומר, ולא ראינו שם רימון הלם. טוב, בואו נדבר על מה שקורה בנתב"ג. שוב אנחנו רואים חוסר יכולת של הממשלה להגיע להחלטות. כרגע נתניהו רוצה לסגור את נתב"ג, אבל השרים תוקפים
על כך שיש עולים שצריכים להגיע. מה אתם חושבים שצריך לעשות בעניין הזה, יהושע? טענות קטנוניות שסתם מנסות לתקוע סיכות בבלון. שוב, זאת הממשלה בתוך ממשלה, זה אופוזיציה בתוך ממשלה. השרה פנינה תמנו שטה, עם כל הכבוד לה, עכשיו אני לא יודע כמה עולים היו אמורים לעלות השבוע לארץ. מדובר כנראה לכל היותר במאות, אפשר לבקש מאותם מאות, שאנחנו מאוד רוצים אותם כאן ומחבקים אותם, שיתכבדו וימתינו עוד שבוע, שבועיים בחול, ואם צריך שממשלת ישראל תממן להם את הבית מלון לשבוע, שבועיים האלה, אז שנממן להם את זה. אין שום היגיון שאנחנו מסגרת הרצון שלנו להביא עלייה ארצה, גם נעלה לפה כל מיני מוטציות שכבר ככה עושות שמות בבריאות של האזרחים במדינת ישראל. זו סתם קנטרנות לשמה כדי לתקוע ולהראות לביבי, אנחנו לא ניתן לך להחליט את מה שאתה רוצה להחליט, ויפה מאוד שהוא קיבל את ההחלטה, ובסוף הממשלה גם ישרה את זה. כן. סוגרים שדה התעופה. יותר זול גם לקחת מלון כאן בארץ ולשכן את אותם מאות עולים. כן, בצלאל. אני לא יותר זול לקחת מלון כאן בארץ ולהכניס את העולים האלה כאן. והם יסתובבו ברחובות. כן, בואו נעבור לנושא הבא, סגירת... אני מוסיף על יהושע, אפשר לקחת אותם לבית מלון כאן בארץ, לאפשר לאותם עולים. יש הרי ועדת חריגים בחפוף להחלטת הממשלה על נתב"ג, לא כזה מורכב, אפשר להמתין כמה ימים, אבל אני חוזר לנושא הקודם, גם כאן. למה המחלימים לא יכולים לצאת ולהיכנס, הם לא מדביקים ולא נדבקים. כן, כנראה, לפי דעתי, המדינה שלנו עוד לא ערוכה כדי להבחין ולעשות את הדרכון הירוק הזה, אבל זה גם יקרה. יש, הוא קיים. הוא קיים, זה עוד לא הצליח לעבוד, אבל כנראה זה יצטרך מתישהו לעבוד. אני רוצה להספיק לדבר איתכם. לא, הוא קיים, מי שנוחת היום בנתב"ג והוא מחלים, יש לו חותמת דרכון. אני רוצה לדבר איתכם על עוד נושא, וזה סגירת גלי צה"ל. שמענו היום את השדרן הוותיק רזי ברקאי אומר שככל הנראה מדובר בנקמה של גנץ, על כך שהוא לא קיבל סיקור מספיק אוהד בזמן כהונתו בגלי צה"ל. מה אתם אומרים, בצלאל? תיק 5,000. תיק 5,000, הוא לא קיבל סיקור אוהד. כן, אה? אבל רזי ברקאי יכול להיות רגוע, כי גלי צהל לא תיסגר, כי רק הוקמה ועדה כעת על פי החלטת שר הביטחון, בעוד 4 חודשים יהיה כאן שר ביטחון אחר, שיקבל החלטה אחרת מן הסתם, ומן הסתם בני גנץ מכוון לכך שיותר מדי קולות ימניים נשמעים בתחנה הצבאית, זה מפריע לו. נמתין, אחרי הבחירות אני לא בטוח שהמהלך הזה יצליח. יהושע, בימי חלדך כבר שמעת כמה פעמים את האמירה שצריך לסגור את גלי צהל, כמו שבצלאל אומר, זה לא קורה. אני זוכר את אהוד ברק, רמטכ"ל, פוליטיקאי מוכשר פי 100 ופי 1,000 מבני גנץ, מאיים לסגור את גלי צהל, והוא היה עוצמתי וחזק ומנומק, ודיבר על צבא קטן וחכם, והצבא הקטן והחכם נשאר עם גלי צהל, אני לא רואה את גלי צהל מסגרת. זאת עוד שליפה של בני גנץ, הוא נאחז בקש פרק, כמו תובע שנאחז בקש, בניסיון לצלוח את אחוז החסימה. בני גנץ באמת כאילו, מיצה את הקריירה הלא מוצלחת שלו כפוליטיקאי, הוא אדם טוב, יש לו תרומה בתחומים אחרים. פוליטיקה זה לא המגרש שמתאים לו. יש רק הבדל אחד בין אז להיום, שאז הוא הייתה תחנה מאוד שמאלית, שמאלנית, והיה מי שדאג שהתחנה לא תיסגר, היום שיש בה דעות ימניות, אולי, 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 בני גנץ ימצא את מי שיעזור לו במהלך הזה, אבל... כן. בעיניי הדבר העיקרי בבעייתיות של גלי צהל זה אפילו לא הדעות לימין ולשמאל, זה העובדה שגלגלת הרסה את המוזיקה הישראלית בארץ, והעובדה שהם עשו פלייליסט שמאפשר לכל כך מעטים להביא את המוזיקה שלהם לתרבות הישראלית. חשבתי שאת רוצה לומר משהו אחר, שתחנה... צבא לא אמור להיות, לא אמורה להיות לו תחנה. זה בלי קשר, אבל רציתי להראות איפה הנזק האמיתי. אנחנו יותר מחצי מהתמלוגים... אמרו לכל חיים מיוזיק, יש מוזיקה טובה אצלנו. יותר מחצי מהתמלוגים שמשרד הביטחון משלם עבור מוזיקה, הולך בעצם למוזיקה לועזית. אנחנו מכספנו מממנים את התמלוגים של כל מיני אומנים בכל העולם, לא ברור לי למה. אני מאוד מתחבר אלייך בעניין הזה. אני זכיתי להיות בצוות שהקים את ערוץ 7, ואז הייתה החלטה שמשדרים רק מוזיקה ישראלית, ובכל התחנות האחרות, כל רשת ג' שידרו אז מוזיקה לועזית, עברית, כל מיני סגנונות וכו'. בעקבות ערוץ 7, כשראו את ההצלחה, בשנים הראשונות הייתה לו הצלחה מאוד מרשימה בהאזנה, בזכות המוזיקה העברית, זה עדיין לפני כן. מחלקת החדשות של ערוץ 7, שידר רק מוזיקה עברית, אז רשת ג' קמה וחיקתה את ערוץ 7, והייתי מצפה באמת שגלגלת תהיה הבית של המוזיקה הישראלית, ולא של שום דבר אחר.
מסכימה עם עצמי. טוב, בואו לסיום. אני מתגעגע לימים של ערוץ 7 כמוזיקה יהודית, חסידית, פחות הישראלית, אבל בסדר, כל אחד והטעם שלו. כן, היה גם וגם, היה גם וגם, ויהודי וישראלי זה ביחד. בואו נדבר בזמן שנותר לנו על אותו פלסטיני בכיר שהיה באונרה ירושלים, שהפך להיות בכיר בממשל ביידן. האמת, די ברור שביידן הולך לעשות למדינת ישראל בית ספר. זה קורה מהר ממה שחשבנו. יהושע. זה קורה מהר מה שחשבנו, אבל זה יהיה הרבה במעטפת החיצונית, כי בסוף לביידן יש כרגע משימה מספר אחת, זה להדביר את הנגיף אצלו בארצות הברית. זה הרבה יותר חשוב כרגע מלריב עם נתניהו. ואני סומך על נתניהו, שכמו שהוא ידע לצלוח 8 שנים קשות, מורכבות מאוד עם אובמה, הוא בוודאי יצלח אותם בהצלחה הרבה יותר גדולה, גם מול ביידן, במיוחד שטראמפ כבר סובב את האונייה לכיוון מאוד מאוד מסוים, ויקח לביידן הרבה זמן, אם בכלל, כן. לסובב על הכיוון האחר. אני לא מודאג מהנשיא ביידן. אז בצלאל, יכול להיות שביידן טוב לנתניהו לבחירות האלה? אני לא יודע מה יהיה טוב או לא טוב, כי ביידן, לפחות לפי מה שאני מבין, לא הולך להתעסק בשלב הזה בענייני חוץ. הנושא של איראן, למשל, שהוא הנושא החשוב בעיניו של נתניהו, לא יעלה על השולחן באופן מעשי, להערכתי, לפני אי שם בקיץ, כי הקורונה מעסיקה את הממשל החדש הרבה יותר מכל נושא אחר. כן. וכשיוסי כהן, ראש המוסד, אמור להיפגש עם הנשיא החדש בקרוב, זה יקרה בקרוב, להביא לו מידע על מה שמתרחש בעניין האיראני, אולי משהו כן יעשה שמה, אבל אני לא בטוח שכל דבר אחר שלא קשור לקורונה או כלכלה או דברים פנימיים, כן, יעסיקו את הממשל הזה עד אי שם בחודש יוני, יולי, לא אוקיי. לפני. אוקיי, לא נתפלל שהקורונה לא תלך בשביל זה, שתלך מכאן מהר בוא. ואנחנו כבר נתמודד. יהושע מור יוסף, בצלאל כאן, תודה רבה שהייתם איתי ושיהיה לכם לילה מצוין. לילה טוב. לילה טוב, אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. שבנו אליכם, ואנחנו עם פינתנו, שאל את המומחה, והמומחה שלנו היום הוא ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. לילה טוב לך. לילה טוב. אז אנחנו מדברים היום על שתי תוכניות כלכליות שהוצגו לציבור, האחת של נתניהו וקץ, והשנייה של סער, שמנסה להציג תוכנית אלטרנטיבית. מה בין שתי התוכניות האלה בקווים כלליים? כן, קודם כל, התוכנית של סער, אני לא קורא לה תוכנית כלכלית, תוכנית כלכלית בעיניי אמורה לציין מה העלות שלה, מה ההשלכות הכלכליות שלה, מאיפה מביאים את הכסף. לא, אין שום דבר מהדברים האלה. יש באמת, את יודעת, סיסמאות שכל ילד בגיל תיכון יודע כבר לדקלם. הסרת מגבלות, עידוד כלכלה חופשית. אחד הדברים שהכי צחיקו אותי זה ישראל תהיה בירת החדשנות העולמית. אנחנו כבר בירת החדשנות העולמית. כן, זה בדרך כלל אומרים באופן כללי, כשרוצים להציג איזושהי חדשנות, אז אנחנו נהיה בירת החדשנות העולמית. אז רגע, אבל מה מציג נתניהו? אתה אומר, מהצגת התוכנית הכלכלית של שר, לא כל כך התרשמת, מה הציג נתניהו? כן. לא התרשמתי בכלל. התוכנית של נתניהו בעצם היא תוכנית המשך לתוכניות הקורונה הקודמות, עם שיפורים בסעיפים מסוימים. נתניהו בעצם ממשיך את המענקים לעסקים, נותן 0.5 מיליארד שקלים כמענקים נוספים לנכים, נותן מענקים נוספים למשקי בית, אבל בשונה מתוכניות קודמות, רק עד עשירון שביעי, לא לעשירונים השמינית, שביעי ועשירי, כדי כנראה להקטין את הביקורת של המענקים הקודמים. יש פה פריסה של הלוואות, פריסה של תשלומי מע"מ, דמי אבטלה לעצמאים שמבטיחים להביא את זה כבר השבוע לוועדת העבודה ורווחה ולאשר את זה סוף סוף, הקלות רגולטוריות, דברים שמייצרים צמיחה. בסך הכל, תראי שרה, בעלות כוללת של כמה? לא מצוין את העלות של התוכנית הזאת. זה מן הסתם תהיה עלות של 10 מיליארד, אולי יותר.
אנחנו ראינו כבר תוכניות כאלה בעבר. ורגע, ארז, אני רוצה לשאול אותך, מה לגבי הטענה שמדובר בעצם בכלכלת בחירות, שנתניהו עושה את זה עכשיו כדי שזה יסייע לו בבחירות? תראי, כשטוענים לכלכלת בחירות, טוענים לדברים שלא ניתנו בעבר, טוענים לדברים חריגים. אין בתוכנית הזאת שום דבר חריג שלא ניתן בעבר. זו תוכנית שדומה לתוכניות הקודמות, ואם כבר, אז יש בה החמרה של נתונים, לא נותנים לכל משקי הבית, אלא רק לנזקקים יותר, יש פה עידוד חזרה לעבודה. אין פה כלכלת בחירות. כלכלת בחירות זה דברים שלא ניתנו בעבר. זה המשך של התוכניות. אנחנו עדיין בקורונה. עדיין אנשים צריכים את התמיכה הזאת. אי אפשר לבוא ולהגיד, רגע, יש עכשיו בחירות? כן. שאנשים יחכו, לא כן. יקבלו כסף, תסתדרו לבד, אל תגמרו את החודש כי יש בחירות. אין פה צפויים... שום דבר יוצא דופן ממה שהיה. כן, ואנחנו צפויים לראות אישור של התוכנית הזאת עוד לפני הבחירות? אני מאוד מקווה שכן. נתניהו רוצה כבר להעביר אותה בממשלה. אני לא חושב שיהיה מישהו שיתנגד לתוכנית הזאת. העסקים צריכים את המענקים שלהם, משקי הבית זקוקים לכסף הזה, וצריך לתמרץ את העובדים לחזור לעבודה. אי אפשר להגיד לכולם, תחכו עד אחרי הבחירות, אחרי כן. הבחירות עד שתהיה ממשלה חדשה. הכלכלה צריכה לעבוד, אנחנו בתקופת קורונה. שימי לב שגם בשנה שעברה, בלי תקציב, אישרו את כל קופסאות הקורונה, את כל התקציבים המיוחדים. מדובר פה בהמשך של אותו דבר, בהמשך של המגפה. אי אפשר לעצור את הכלכלה ולהגיד לאנשים, כן. לא תקבלו את הכסף שאתם צריכים בגלל שזו תקופת בחירות, זה לא הגיוני. כן. ארז צדוק, אנחנו נסתפק בזה. תודה רבה ושיהיה לך לילה מצוין. תודה רבה. לילה. ולסיום, כמו בכל לילה, אנחנו לא רוצים לסיים את היום שלנו רק עם דיבורים על קורונה ועל כסף ועל מלחמות. אנחנו רוצים קצת להרים את הראש וככה לעולם של רוח, ומצטרף אלינו עכשיו דוקטור יוסף שרביט, המחלקה לתולדות ישראל ויהדות זמננו בבר אילן, עם פסוקו של יום. איזה פסוק בחרת לנו? לילה טוב, קודם כל. שלום, ערב טוב. אני בחרתי פסוק שאני צריך עכשיו להסתכל על המחשב שלי, כי אני חשבתי שאתם תציגו אותו. אני אקריא אותו, אנחנו רואים, ויגבה וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, ובהמשך, ויגבה ישמעאל וימות ויאסף אל עמיו. ולא נאמרה גביעה, אלא בצדיקים, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והוליך את יצחק לפניו, והוא שיבה טובה שנאמרה באברהם. למה בחרת לנו היום את הפסוקים האלה? אני פשוט מתחבר להסכמי אברהם, שאני מבין שהיום גם הסתיים האירוע עם הסכמי השלום עם מרוקו. כן. ואני חושב שיש לנו לפנינו את מפת הדרכים של התנ"ך באשר לישמעאל. ישמעאל חזר בתשובה לאלוקי אברהם בתקופתו של מוחמד, לאחר תקופת הג'היליה, והנה עכשיו אנחנו רואים כיצד הוא חוזר לאלוקי יצחק, שנאמר כי ביצחק ייקרא לך זרה. ואם את רואה בפסוק, ולא נאמרה גביעה אלא בצדיקים, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והוליך את יצחק לפניו, והוא שיבה טובה שנאמרה באברהם, כמו שכתוב, ויקברו אותו יצחק וישמעאל. זאת אומרת שישמעאל הבין שקודם לו הוא יצחק. הרי האימות בין ישמעאל ליצחק היה בפועל צדיק חד קוף. בעוד שישמעאל הוא מצחק בהווה, הרי שיצחק הוא יצחק בעתיד. הבעיה עם ישמעאל הייתה במשך ההיסטוריה בעיה מוסרית, בעוד שישמעאל מצחק בהווה והוא שבע רצון מן המציאות הקיימת בלא כל מאמץ מוסרי ותיקון, הרי שיצחק הוא יצחק בעתיד לאחר שהוא יתקן את העולם. וזה בעצם, על זה נאמר, צוחק מי שצוחק אחרון. אתה בעצם רואה את כל הסכמי השלום שלנו עם, עכשיו, היום דיברנו על הסכם השלום שאושר עם מרוקו,
כאיזה תיקון של הישמעאלים? כחזרה בתשובה, כפי שהתורה מדבר, שויגבה אין גבייה אלא בית צדיקים, מכאן שעשה ישמעאל תשובה, והיא ממש, הוא עושה תשובה. למעשה, היום הוא חובר, ישמעאל חובר לקוראן, שאומר שש פעמים בשישה סורות, בשש סורות, בשש שישה פסוקים בקוראן, שלימים יחזור עם ישראל לארץ ישראל, שזוהי ארצו. כן. למעשה, לפי הזוהר הקדוש, וזה דרך אגב לימוד של הרב יהודה לאון אשכנזי מניטוש, שאני מצטט כאן, ישמעאל בעצם לפי הזוהר הקדוש, הוא שמר על הארץ הזו במשך כ-1300 שנה, בזכות ברית המילה שהוא עשה, ועשה באופן ברית מילה שהיא איננה שלמה, לכן השהייה שלו כאן בארץ היא ארעית, אבל ללא ספק, הם שמרו על הארץ הזו. מעניין, מפת הדרכים של התנ"ך, דוקטור יוסף שרביט, תודה רבה שהיית איתנו ושלחת אותנו לישון עם קצת מחשבה ללילה, תודה. קצת אופטימיות. כן, לילה טוב. לילה טוב, תודה. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, נהיה כאן גם מחר בשעה 11 לסכם את כל חדשות היום, להתראות.